קם אדם, רואה את הצדדים הטובים בו, את כוחותיו, ומחליט להפנות אותם לזולת לטובת כלל. מעלה אדומים זכתה והתברכה בהרבה מאוד אנשים כאלה. לא פחות מ-80 ארגוני התנדבות פועלים בעיר בתחומי הרווחה, הקהילה, החינוך, הבריאות, הצדקה ועוד. בשבילי זה ערב מרגש מאוד. אתם יודעים, בשבועות האחרונים תמיד יש איזה קבוצות כאלו ואחרות מנאצים, מקללים, ולא טוב להם וכן לא דרע להם. אבל כשאני רואה אתכם כאן יושבים באולם ומתנדבים מדי יום למען הקהילה שלנו, זה נותן לי את הכוחות להמשיך הלאה, לפתח את העיר, להעצים אותה, להמשיך ולבנות למען הקהילה שלנו. מעלה אדומים היום היא עיר ואם בישראל. עם 42,000 תושבים. אבל היא עיר קהילתית כמו קיבוץ. עם כל כך הרבה מתנדבים שיש לנו פה. מאות מתנדבים. מאות ארגוני מתנדבים. אפשר לומר שהעיר הזאת תמשיך להתפתח ולהתחזק ותהיה דוגמה לכל עיר ואם בישראל. אז אני רוצה לברך אתכם בשם משרד הרווחה, להגיד לכם תודה, תודה על העשייה שהיא לא ברורה מאליה. חוסן של עיר נמדד באמת באכפתיות, במעורבות, בנתינה שיש. ולמעלה אדומים יש פינה חמה אצלי. אני מקפידה להגיע לכל פעילות שהייתה בעבר, אם זה בלילות, אם זה בבקרים, ואני חושבת שמגיע לכם, מגיע למתנדבים שיוצאים ונותנים מזמנם ועושים הכל למען השיפור של העיר והשיפור של איכות החיים של התושבים.